קבלו עכשיו את דוד לוי. היי, אני דוד לוי, אז בהצלחה למצוא אותי בפייסבוק. בגלל שקוראים לי דוד, אמא שלי לקחה אותי לראות את דוד המלך, הפסל העירום המפורסם. היה לה חשוב שאני אדע שאני יכול להגיע לגדולה, גם עם הגודל בינוני. בבית ספר כל הילדים ידעו שאמא שלי רופאה, ותמיד כשהילד היה נפצע כל המבטים אליי. דוד, אמא שלך רופאה, מה עושים? וזה חיקוי של אחות בית ספר. ואז התגייסתי ואמרתי, בוא'נה, אמא שלי רופאה, אני יכול להוציא גימלים. אבל זה אף פעם לא עבד. תמיד הייתי בא עם הפתק לקצין, אני מסתכל, דוקטור לוי, איזה תואר דפקת לעצמך? פול 20. גדלתי עם 3 אחיות, אני בן יחיד, וכל חיים אמרו לי, בטח גדלת כמו מלך. איפה? אבל אני סחפתי את המזוודות. אותי שלחו לבדוק מי עכשיו פרץ הביתה. אבל לא הייתי נותן לנהל אותי, הייתי אומר לנהל, לא עכשיו. כמה דקות התייבש הלק. אנשים אומרים, גדלת עם בנות, אז אתה יודע מה נשים באמת רוצות? איפה? החוויה הראשונה שלי, רציתי להשוויץ, הייתי לה שאני יודע לעשות לה צמה בשיער. שיתחה אותי לאח שלה. חיכה סם. מה אתה נוגע בשיער? זאת סיבה לעצור את הסקס. אני ילד סנדוויץ'. יודעים מה זה? מישהו פה גם ילד סנדוויץ'? יש פה מישהו כזה? אל תביישו. כן? מי? ילד סנדוויץ'? מה זה אומר? מה אומרים על ילדי סנדוויץ' בעצם? מה הסטריאוטיפ? הם מסכנים, נכון? זה נופלים בין הכיסאות. כן, יד על הלב, יש את ההורים הכי טובים בעולם, וזה לא רק בגלל שהם פה. אבל ילד סנדוויץ' קצת נופל בין הכיסאות, רואים את זה בארוחת ערב, שאבא מדביק תוויות לילדים. הגדולה מנהיגה, תהיה כריזמטית. הקטנה מפולפלת, יודעת להתמקח. אבא, מה איתי? דוד המלך. איזה מלך. מה מלך? תן לי תכונה. מבוא לדוד לוי, ככה בציטוט קצר, יהיה הכי טוב, כאילו מי אני? הכי טוב ציטוט מדוד שלי, הוא עשה לי ברכה לבר מצווה, כתב לי, דוד, מאחל לך שהאופי שלך יעלה ויתחזק עד שישתווה למידות טוב הלב שלך. איזו ברכה. ובאמת עם השנים זה קרה, ועכשיו אני אגואיסט. אבל אני משתדל להשתפר, כן? במיוחד בימים האלה של המלחמה, ומנסה להשתפר. אני זוכר עוד בהתחלה, שכבתי על איזה דשא, ואני תולש עלי כותרת מפרח. לעשות רישיון לנשק, לא לעשות רישיון לנשק. זה קרה לך? את זוכרת את ההתלבטות הזאת? זאת לא השאלה, אבל האמת, השאלה האמיתית זה, האם אני מכיר את עצמי? כי אני יודע, אני אלך לבר עם הנשק, אני אשכח אותו שם. פיגוע על חשבוני. רק יהיה חסר שרשום על החשבון, לא כולל פיגוע. אז מה כן, אני יודע, למדתי הגנה עצמית, קרב מגע. כן? אבל יש לי 2 ילדים, אני כל היום מסתובב עם עגלה וילד בפנים. לא למדנו את זה, אני ג'קי צ'ן? אני לא אתמנף על לא למדנו מה עושים במקרה כזה. יש משהו אחד שכן אפשר לעשות. חשבתי על זה. שיהיה נשק סוס טרויאני על הילד בתוך העגלה. אבל זה לא יעבוד,
יגמרו אותו בגץ. אני נשוי עם 2 ילדים קטנים. אפשר מחיאות כפיים. אני זוכר שאשתי הייתה בהיריון מהגדול, לא מהגדול, וואו, זה יהיה מאוד מוזר. ושם אני לא מבין גדול במערכות יחסים, למרות הכל, אבל שם הבנתי שיש כבר מערכת יחסים בין האמא לילד כשהוא עוד ברחם. הוא עושה לה מצבי רוח, והיא בתמורה לא מרשה להכניס אליו חברים. אשתי התעקשה לידה טבעית. אמרתי לה, מה, אבל שמעתי איזה סבל. היא אמרה, זה בסדר, הבנתי שהבית חולים יכול להביא לי גז צחוק. אמרתי לה, מה גז צחוק? עזבי. אני אעשה לך סטנדאפ. אתה יודע מה, אפידורל זה גם טוב? איפה מזריקים את זה? איך אתם מרגישים? הוא בראש. אני עליתי לארץ מצרפת בגיל 9, עם כל המשפחה, כן, ההורים שלי, האחיות שלי, ועלינו, כן, אחותי הקטנה ישבה מושב לידי, עלינו גם עם ארנב קטן וחמוד, לבן כזה. הביאו לנו כזה תיק אוכל סיני כזה של טייק אווי, עם השוונצים פתוחים שיהיה לו לאוזניים. כמובן היה על הברכיים שלי כל הטיסה, 5 שעות טיסה, סיוט. אני לא טס יותר עם אחותי. כל הזמן קראתי בזה, כל השיער שהתפזר. כל הזמן קרבתי בחצן לדיילת, אבל אף אחד לא הגיע. כולם היו עסוקות עם תיירים סינים שהצביעו עליי, גם אני רוצה. אשתי אומרת לי, אני חייב לדבר עם הילד צרפתית. אשתי לא צפה, והיא צודקת. זה קלף. אמרתי לה, אבל את לא תביני כלום. היא אמרה, זה בסדר, גם ככה, הדירה בשיפוצים, כל היום אני שומעת ערבית. אני מדבר איתו, אני משתדל לדבר איתו צרפתית, כי זה באמת, זה עוד קלף. וואלה, ילד לומד מהר. על היום הראשון בגן יצא לו, כיף חלק יא וולד. יש לי תיאוריה, לפיה צרפתית עדינה יותר על הילד מעברית. כי הילד עשה קקי בחיתול. עשית אחרי קקי, בוא מחליף לך. צרפתית זה נשמע אחרת. t'as fait caca, on va changer la couche. נשמע כאילו הולך לאכול את זה. t'as fait caca, on va changer la couche. La sauce provençale. יש דברים חיובים ושלילים מזה שעליתי מצרפת. עליתי ישר לכיתה ד'. זה הדבר השלילי יותר. התנכלו אליי בגלל שאני צרפתי, בריונים. ואף פעם לא הבנתי למה. כי בן 9, כמה צרפתי כבר הספקתי להיות. אני לא יושב ואוכל את הגבינה הצהובה שלי, משלב אותה עם יין. גם לא נראה לי קלטו אותי בהפסקה, אוסף חשופיות. השתמשתי בזה שאני צרפתי, זה היה קלף מיקוח טוב פעם אחת בבית ספר, הלכנו עם כמה חברים, דפקנו בחדר של המנהלת, קיבלה אותנו במצב רוח, מה זה? על הפנים, רצינו לבקש כדור כולה, לשחק כדורגל בהפסקה, והיא ישר, לא, אני לא נותנת, כל הזמן אני נותנת ולא מקבלת. גברת, לא יודע מה קורה בבית, אבל פה זה בית ספר. מרוב עצבים, שהיא לא מביאה לי כדור, היה לי פחית קולה ריקה ביד. מעכתי אותה, ואז אמרתי, רגע, זה יכול להיות כדור. התלבשנו מגרש אחד, 2 קבוצות, שיחקנו כדור פחית.
וככה כל הפסקה אמרנו לא צריך טובות מאף אחד, מה צריך עכשיו? שום טובות, כדור פחית, אתה יודע איזה חופש זה לילד, כל הפסקה לא מדבר עם אף אחד. והדבקנו בתי ספר אחרים בזה גם, חודשים, היו לנו אליפויות, ליגות, כדור פחית, אלופים. ויום אחד המנהלת פורצת לנו למגרש, פורצת. זהו די, מספיק, אני לא נותנת לכם יותר לשחק. כל פעם איזה ילד אחר נפצע בראש מהכדור פחית הזה. מספיק. חבל לכם את השלטר על זה, די, אתם כל הזמן הולכים מאחורי הגב ודופקים אותי. גברת, פה זה לא הבית, זה בית ספר. היה לנו את שי, היה אלוף כדור פחית, המסי של הכדור פחית, הכירו אותו בכל הארץ. אבל מה, הוא היה, לא יכול לשבת בשקט בשיעור. המורה התעצבנה עליו. שי, כמה שטויות אפשר לשתות שיוצאות לך מהפה? זה בגלל שיש לך לשונית קולה על המצח? היה עצוב שאי אפשר לשחק כדור פחית כמה ימים. אז הנה הקלף. עשיתי פרצוף עצוב, דפקתי למנהלת בדלת, לקחתי את המבטא הכי צרפתי שאני יכול. את לא נותנת לנו לשחק, הבאתי את הכדור פחית הזה, זה מסורת מצרפת, את לא נותנת לי את המסורת של הבית. זה עבד עליכם המבטא הזה? אני לא יודע אם יש לי עדיין מבטא, יש לי? זה כבר לא, אנשים, כל פעם אני שואל, יש לי מבטא צרפתי? וזה, לא, מה אתה... אז אמרתי לה, זה לא עבד עליה, זה לא עבד, מה שעובד זה השוחד הקלאסי. הייתה לי חבילת עוגיות, הבאתי לה, עוגיות שבלול. אני בן 39, אף פעם לא הייתי מנכ"ל של איזה חברה, והיום אני רואה יש מנכ"לים של חברות סטארט-אפ בני 15. מי חסם להם את הפורנו? לא, אני חושב עליי בן 15, מעביר מצגת מול קבוצה של משקיעים. עם כל 2 שקופיות זקפה בלתי נשלטת. וואו. גם הגרף הזה עולה. אמא שואלת, דוד, עשית שיעורי בית? לא, אבל קניתי חברה סינית. אני בן 39 ואני מרגיש טוב, ברוך השם. כן, אני בטוב. כמעט כמו 20, ההבדל היחיד שאני צריך לזכור לעשות מתיחות, כמה מתיחות כזה פעם ביום, לא תמיד אני זוכר, לפעמים אני נזכר באזורים הזויים כאלה, אני עומד מול המוכרת בקפה, ומה תרצה להזמין, ושם בראש, רגע, אני צריך לעשות את המתיחות, אבל מה אני אעשה עכשיו? אני צריך להזמין, טוב, אחרי הקפה אני אזמין, הכל קורה, אחרי הקפה אני אזמין, מה תרצה להזמין? כן, יש הרוגלח פה בצד ההוא, לא, זה הירוק, לא ירוק, הירוק הקה יותר, אתה יודעת מה? לא צריך, יש את הסופגניה שמאחוריה, בסדר, לא, שכחי מהכל, יש מקרון בצד השני, מקרון שם, תביא לי אותו, זה, אבל זה לא הכל, לא זה השני, זה, אני רוצה אותו עם הקפה מהמכונה שם בסוף. זהו, מעולה, תודה רבה. כמה זה עולה? מנכ"לים בני 15. האמת שאני מקנא בהם. יש חלק מהנוער של היום, חלק, ניתן להם זכות, הם יודעים הם יודעים שצריך לפתח קריירה מוקדם, חושבים על כסף. אני איפה, לא? כל החיים שלי הייתי מעופף. חברים שלי קראו לי מעופף כל החיים. וזה היה מעליב בהתחלה. ועכשיו שאני חושב על זה, זו בעצם מחמאה בשבילי. אני לא מעופף, אני אידיוט. אני יוצא מהבית להוריד את הזבל, יוצא. חוזר.
בא לפתוח את הדלת, קולט שהשקית זבל עדיין ביד. אז איפה המפתח? אני רוצה לנסוע להורים שלי. 10 דקות נסיעה, לקח לי חצי שעה. התקעתי 20 דקות באיזה פקק עד שאני קולט, אני בכלל מאחורי מכוניות חונות. עכשיו, אז אני אסביר לכם, אני לא טיפש, פשוט, איך זה עובד? פשוט הראש הוא לא בהווה, בכאן ועכשיו, מה קורה? הוא במקום אחר. הוא במקום, יכול להיות שאני עושה משהו מאוד, פותר איזה, לא יודע, אבל הראש הוא לא איתנו, הוא לא בעכשיו. אוקיי? לא טיפש, הייתי טוב במתמטיקה בתיכון, וחלטורה הראשונה שלי אחרי צבא, היה מורה פרטי, הייתי נוסע לתיכוניסטית הביתה, עוזר לה בשיעורים, ויום אחד היא מגיעה אליה, היא מראה לי תרגיל באלגברה, שאני מכיר, 2 דקות עוברות, 5, 7 דקות, לא מצליח לפתור את התרגיל הזה, שוב, למה? כי שוב היה לה מחשוף. היה טעות גם לגייס אותי לקרבי. שבוע סדאות, הגיע תורי לנווט, מחלקה שלמה הובלתי לאיבוד. אבל חיפרתי על זה אחרי זה, בשמירות, 3 בלילה אני עומד בעמדה, במוצב, צד שני של המוצב, ססי עומד בעמדה, עולה מולי, זה משועמם מת, דוד, כן, מה אתה עושה? דוד, תעשה טובה, חודשים לא דיברתי עם החברה, תגיד משהו בצרפתית, תהיה רומנטי. זרמתי איתו, משעמם לי. מה יש לי לעשות? 3 בלילה. Sassy, ne me quitte pas. Je t'aime, Sassy. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? נכון, זה נשמע כאילו למדתי את זה, אבל נשמע לכם, je parle français. חבר שלי, שי, אמר לי, דוד, אני זוכר עוד לפני שהכרתי את אשתי, אומר לי, דוד, עזוב אותך, אפליקציות, היכרויות, כל הדברים האלה. תאמץ כלב, ככה תוכל ללכת לגינת כלבים, כל הרווקות שם. יש לו תמיד רעיונות מוזרים. בלי כלב אני הולך. והלכתי, הלך לגינת כלבים. היו שם 2 בחורות עם הכלבים שלהם, הסתכלו עליי מוזר. כאילו אני פדופיל כלבים. הייתי צריך לשבור את הקרח איכשהו. אמרתי, מה אני אגיד? לא משנה, בסוף יצא לי, בנות, אני בגלגול הקודם, בדוק הייתי כלב, כי כל יום אני קם, אני מוציא את עצמי לטיול. בהתחלה הם לא האמינו לי, אבל אחרי שראו אותי אסף את הקקי של עצמי, הסתדר להם. אני אגיד לכם, זה היה בעיה, עד שמצאתי את אשתי, זה היה ממש, אני אגיד לכם מה, הכרתי את אשתי, הייתי בן 34, כן? ועכשיו אני אבא טרי, וזה קשה, אבל לא פיקניק להיות רווק בן 34, כן? אתה צריך אפליקציות, זה בלגן, עניינים. עוד גרתי בתל אביב, אז יצאתי עם כל מיני דברים מוזרים. סליחה,
נשים מוזרות. יצאתי עם מישהי חודש, והיא אמרה לי, לא מעניינת אותי הגלולה ולא מעניין אותי הקונדום. היום אני שמה התקן. ובאמת, בערב אני חוזר הביתה, פותח את הדלת, כל הבית אור נרות, היא שוכבת על הספה עם טכנאי. יצאתי פעם עם מישהי, אמרה לי, אני מקווה שזה לא בעיה בשבילך, אני מאמינה בישו. זה באמת, ספיר כהן, אם זה את... לא, תראה, לא... אין לי בעיה, באמת. לא, היא אמרה לי, תראה, זה ישו, הוא אמר כל מיני דברים על איך להסתדר אחד עם השני, הוא קיים בינינו, קראתי על זה דברים. אמרתי, תראי, אני לא מאמין בחד קרן, אבל גם לא חיפשתי בכל מקום, אז אני מכבד. אז היא אמרה, אוקיי, אבל רק שתדע שראיתי את ישו הולך על מים. מישהי קיבלה נגיחה מחד קרן. תודה. יצאתי פעם עם מישהי, אני אוהב להגיד את זה כי משתמע שזה לא הכל אותה בחורה. ואמרתי, טוב, כמה אפשר עוד לצאת לבר, משקה ראשון, אמרנו בוא נשבור קצת, לקחתי אותה למצפה הכוכבים, דייט ראשון. וקראתי קצת על הכוכבים לפני, בוויקיפדיה. אני רוצה להרשים אותה, אולי סוף הערב היא תרצה לראות את הדובה הקטנה שלי. אז אנחנו במצפה הכוכבים, אני מספר לה מה קראתי, ואני רואה שזה לא מרשים אותה, אבל אני ממשיך. את יודעת, כל יום שעובר, השמש גדלה עוד קצת, אז בעוד מאות מיליוני שנים, דוד, היום אתה תפשיט אותי? ואז הכרתי את אשתי, שתחיה, ליטל. אוקיי, תירגעו, אני כל פעם, כולם רוצים לדעת, איך הכרתם? ברגע שהתחתנת, אז כולם רוצים לדעת, איך הכרתם? תירגעו, אני אספר לכם. היה זה יום ערפילי. שכבתי בסלון, סיימתי לשתות קפה. יצאתי למרפסת. מרפסת לידי, הייתה בחורה יפהפייה, חדשה בבניין. בדיוק תלתה סדין, רחנה, ליד המעקה, מעדה, עם האינסטינקט שלי, תפסתי אותה לפני שהיא התרסקה אל מותה. כל זה לא נכון, הכרנו בטינדר. באמת זה השידוך, אבל זה עובד. התחתנו בשיא הקורונה, אוקטובר 2020. אסור היה לנו יותר מ-30 מוזמנים בחתונה, וזה כולל את הקטרינג. ואותו שבוע גם שי התחתן. התעקש על 300 מוזמנים שלו. אמרתי לו, מה זה שי? אבל פדיחה, יסגרו אותך, משטרה, כנס. אמר, לא, מצאנו קומבינה, מחתנים בסופר. רגע לפני הטקס, לי דוד, יש לך מטבע של 5, אני הולך להביא את החופה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, 3 במבה ב-12? תדבק לשוני לחיקי. מזל שהלכנו על סופר בסוף, ולא על הרעיון המקורי שלו, בית אלמין. תדרך 300 מוזמנים רגע לפני הטקס. מי שרואה משטרה, כל אחד תופס קבר, משתתח עליו. למדתי ביולוגיה ימית, לא התפרנסתי מזה, עשיתי הסבה, ניסיתי את מזלי בנדל"ן, קיצור הייתי שומר טבע, נהייתי נוכל. חבר שלי מהנדל"ן משך אותי, אמר לי בוא תראה מה זה באמת קריש.
אבל כמה זה יכול להיות שונה מביולוגיה ימית? כן, דולפינים שוחים בקבוצה, והם גם עושים רעש כמו קבוצת רכישה. עשיתי ביקור בית ראשון, ווואלה, והלקוח קנה את הבית. למה? אמרתי לו, חיית ים מתה, נשטפת הקונחייה הריקה לחוף. באה חיה חדשה, עושה ממנה בית. היא לא אומרת, שיט, הבית רדוף. איך הוא היה מבסוט עליי, הבוס אמר לי, בואנה, כל הכבוד, בואנה, נתשפר אותך, בונוס בפרויקט בבת ים. פה ההצלחה עלתה לי לראש. אמרתי, לא, למדתי את זה, אין כזה דבר בת ים. אשתי התלהבה מזה, שאני לומד נדל"ן. אמרה לי, אתה חייב לארגן לי למטבח. אז פיזרתי לה חול, דגל פיראטים. אני ישן שם. איך זה מעליב אותי, תמיד אני לומד משהו חדש, ואז אני מסתובב ברחוב ואני שומע פתאום את המושגים החדשים שלמדתי, איך אני מבסוט על עצמי שאני יודע אותם עכשיו. אני יושב במסעדה, שולחן אחד לידי, בחור מתלונן לאשתו על ליקויים שיש לו בדירה. ואני מבסוט מעצמי שאני לא מכיר את המילה ליקויים. אבל איך הוא כעס? לא מאמין שקנינו את הדירה הזאת, המתווך הזה חפר לי על קונחייה ורוחות. יש לי עצה פה, למי מכם שעתיד, בעזרת השם וברוך השם, להציע נישואין. מה שלא תעשו, אל תעשו את זה על יחטה ששכחתם איך להשיט. לפני איזה 1,000,000 שנה עשיתי משיט יחטה בלימודים, והגיע הזמן להציע נישואין. ואמרתי, אני צריך משהו מקורי שלי, זה, שתאמין שיש לי גם רישיון. אני אוציא יחטה, זה יהיה רק שנינו, מה מרינה? עכשיו אני חלוט, כי מלא זמן גם לא הפלגתי, אז מרוב ההתרגשות, אנחנו כבר בלב ים, ורק שם אני נזכר לשאול אותה, ממי, איך את עם מחלות ים? והיא כבר לבנה, אני רואה עליה, והיא כבר עוזרת הכוחות להגיד, יש לי בחילה. אני אומר, עכשיו נחזור הביתה. לא. עד שיצאנו, כמעט דפקתי את הסירה במזח. שעה עד שהרמתי מפרש ראשי. אנחנו עושים את זה. קראתי בערך, באותו רגע קראתי בערך. צאתי מהכיס, מפתח. בואי תעברי לגור איתי טבעת. שמתי לה טבעת על האצבע. רגע מאוד מאוד מרגש. שנינו בכינו, כל אחד אמר כמה מילים. והיא אמרה כן, הסכימה. כן, הרימה את האצבע. הכל. חלק לסירה, חלק לדגים. חזרנו לנמל, חזרו הצבעים לפנים, שתתה קצת מים, וההתרגשות חזרה לה לעיניים. היא אמרה לי, אני לא מאמינה, אני מתחתנת, חייבים עכשיו נוסעים להורים שיספר להם. רגע, הסירה שלנו, קחי צינור. סיביש, נשב לתחקיר. איך אתם מרגישים? אני אגיד לכם, אתם קהל נהדר. גם כי הרבה מכם חברים שלי. וגם כי חלקכם משפחה. זה דבר נפלא. ככה, כמה מילים לסיום. אני מאוד מאוד התרגשתי
שהבכור שלי דניאל נולד, וגם הקטנה נוגה נולדה. מאוד מאוד מרגש. אבל אפילו היה יותר מרגש אחרי השנייה, כן? כי זה בן ובת. ואני זוכר, אני עומד בחדר של הגדול של דניאל. כמה ימים אחרי שנוגה נולדה. אני עומד בחדר שלו, מול השידת החתלה שלו, ואני לבד. ואני קולט, וואו, פתאום מלא רגש מציף אותי, איזו לביאה, ליטל, אשתי, שיצרה שני בני אדם, ואז אמרתי, טוב, אבל גם אני יכול ליצור. ומהרגע הקסום הזה, נוצר שיר בנושא שידת החתלה. שאני הולך להשמיע לכם אותו עכשיו. קוראים לשיר המגירה השישית. 6 מגירות. אוקיי? זה הולך ככה. עושים קצת קצב. אוקיי, כן. מגירה ראשונה, טיטולים הגבונים, מגירה שנייה, משחות ישבנים, מגירה שלישית, כובע מפריז, סתם היה ליד והכנסתי זריז, מגירה רביעית, קצת נסגרת, תקום, אבל לא נורא, אין בה כלום, מגירה חמישית, יש עציץ שבור, לידו שמרתי את חבל הטבור, מגירה שישית, לא העזתי לפתוח, אבל העניין לא נתן לי מנוח, בסוף פתחתי אותה, התפזרה שם חפיסת קלפים, נראית כאילו חפתה מלחמת אזרחים, 2 קלפים מחובקים בפינה, דבוקים בגופם בחתיכת בננה, או משהו דביק אחר, פרום פרום פרום. לסיום, חשוב לי מאוד לספר לכם מה קרה לביבי. ביבי הארנב שעלינו איתו לארץ. לא להיבהל. גם לא היה שום הקשר פשוט ביבי זה שם מאוד נפוץ לחיות בצרפת, זה כמו מיצי. הבחור צ'יק, היא הארנב, צ'יק. היה כמה חודשים איתנו בארץ, לצערי, מסתכל להיות טרגי, אבל הכלב ציידים של השכן הרג אותו מול העיניים שלנו, התמימות, וגם אפילו לא טרח לאכול אותו. אבל מהר מאוד למדנו שככה זה בטבע, במיוחד טבע של כלב ציידים, זה טבעי האינסטינקט שלו, ברגע שהוא מריח, כן, זה האינסטינקט ככה תמיד, ברגע שהוא מריח צרפתי. חבר'ה, זה אני, תודה רבה לכם, איתי דוד לוי. כן, ממש כיף. תודה לתיאטרון גבעתיים, תודה לאשתי שתמכה בי תמיד בדבר הזה, ותודה מיוחדת להורים שלי, אמא ואבא, שתמכו בי בכל דבר שרציתי לעשות, ותודה מיוחדת לאמא שהזמינה מלא חברות גם שלא דוברות עברית, ואני מתנצל אם שאמרה להם תקנו כרטיס, ואמרו לה אבל זה בעברית, אז היא אמרה אז מה, תבואי תראי, הוא יפה. תודה רבה לכם.